לשאול שאלות את ציפי, אני מאמינה שיש הרבה. המחקר שהיא עושה והתובנות שהיא מסיקה ממנו תמיד מאלפים, אבל אפשר יהיה לפנות אלינו במכון או לדבר עם ציפי באתר. ישירות, וגם באתר יש נתונים, והם גם יפורסמו בהמשך במזכר שיצא לאור, כך שהנתונים הם לשירות הציבור. מטרתו של המכון היא לעורר דיון ציבורי, וגם בנושא הזה יש לנו מה לומר. לרשותנו, כפי שנאמר לי, כ-50 דקות, אולי קצת פחות, לנהל פה דיון שיעמיק בחלק מהסוגיות שגם עלו במושב הקודם, עם אורחים של המכון שגם היו שותפים לחשיבה ולעמקה ולניסיון לברר את המשמעויות השונות של התרחישים שהוצגו בפניכם. אני הייתי רוצה להזמין אותם קודם כל לשבת פה על הבמה. מר יוחנן צורף איתנו, וסגן אלוף אלון אביתר, הנה אלון, תת אלוף יוסי קופרווסר, תת אלוף ישראל אורון, ואלוף משנה גרישה יעקובוביץ'. שלום לכם, תודה שבאתם, ותודה שגם הייתם לעזר בזמן ברור הנושאים והסוגיות המאוד מורכבות שנדונו פה, כדי להרכיב את המיפוי של התרחישים. ברשותכם אני אצטרף אליכם, יש לי מיקרופון פה. אוקיי, אני לרגל קוצר הזמן, כך שומעים עוד יותר, בשל קוצר הזמן אני אצטרך להגביל אתכם בתשובות שתיתנו, וכולנו יודעים פה שיש הרבה מעבר למשפטים שתצליחו לנסח ולשתף אותנו בהם. במילים אחרות, המושב הזה ינוהל בנחישות, ואולי לא כל כך ברגישות. אני מתנצלת מראש אם אני אחתוך חלק מהדוברים. אני היה שעון הדובר גם. אלה, איפה אלה? שם. אני לא רואה אותה. היא מסתתרת. בואי שבי שאני אראה אותך, תעזרי לי לכוון זמנים. ואני אפתח, אני אתחבר לפאנל הקודם, גם במובן של המבנה, כי אני רוצה לפתוח בשאלה זהה מסוג מה שעשה אסף אוריון. וגם להתחבר לשאלה שלו של איפה נהיה עוד 5 שנים, אבל מזווית שונה. האווירה הכללית שעלתה מדברים שנאמרו פה הייתה של מבוי סתום, מצב תקוע, מה שבטעות נקרא סטטוס קוו, אבל מבחינה מדינית וטריטוריאלית מדובר במצב נתון, מצב קיים, סטטוס קוו. גם דובר על חוסר עניין של מדינות בזירה הבינלאומית הרלוונטית. דובר על הזירה האזורית שתשומת הלב שלה הלכה למקומות אחרים. ואם אנחנו מדברים על ההנהגות, גם הישראלית וגם הפלסטינית, ולא ניכנס כרגע להתרחשויות בהקשר הזה, מה שקורה עם אבו מאזן או מה שקורה בממשלת ישראל, אנחנו בשתי הזירות רואים הנהגות שאו מחוסר יכולת, כפי שהן תופסים אותה, או מחוסר רצון, אינן מקבלות החלטות שמשמעותן היא שינוי המצב, וזו משמעות עם אחריות היסטורית. מה בכל זאת, כל אחד מכם הייתי רוצה שישתף אותנו בכמה משפטים, יכול לזעזע את אמות הסיפים, בין אם זה יקרה בזירה הפנימית, או בזירה האזורית, או בזירה הבינלאומית, מה יכול להיות אותו אירוע, או אותה התרחשות, שלא תאפשר לזירה הפלסטינית ישראלית להתנהל כפי שהיא מתנהלת, ולהגיע בצעדים הדרגתיים לאותו קו סיום של 5 שנים שאסף כיוון את השאלה שלו לאותו מועד. יוסי, אתה יושב לידי, מה יכול לקרות שיאלץ אותנו לשנות קשב, מאזן שיקולים, ולכן את ההתנהלות הפוליטית והטריטוריאלית? אבל גם אם תתייחס למה יכול
לגרום להתפתחות הזו מהזירה הפלסטינית, זה יעזור לנו לפצות על היעדר נציגים פלסטינים פה. אתם רוצים, אני יכול לענות בערבית, אבל אני חושב שהתרחיש שמתפתח מול עינינו, אגב, הוא תרחיש שאיננו אף אחד מחמשת התרחישים שהועלו פה. והוא אכן הולך לכיוון של מה שאת מכוונת אליו, ברצונך או שלא ברצונך. התרחיש שאנחנו רואים מול עינינו, זו קריסה מוחלטת של כל המרכיבים של תפיסת ההרתעה הפלסטינית. דיברנו קודם על חולשה הפלסטינית. מה שקורה בעצם שכל מרכיבי ההרתעה הפלסטינית מתעדים. היה איזה מרכיב הרתעה של הרחוב הערבי, אסור לגעת בפלסטינים, כי הרחוב הערבי יעשה כל מיני דברים איומים ונוראים. הרחוב הערבי לא מעניין אותו הפלסטינים. ראינו את זה באירוע של ירושלים. אף שום דבר לא קרה, אם קרה איזה משהו, אולי קרה בעולם. בירושלים, לא בירושלים ולא בעולם הערבי לא קרה כלום. יש מרכיב שאומר שירושלים היא דבר שאסור לגעת בו. בא טראמפ ואמר, הסרתי את ירושלים מעל שולחן המסע ומתן. הוא באמת הסיר את ירושלים? בריאתו, הוא הסיר. הוא אמר את זה שעל פעמיים, כנראה שהוא מתכוון למה שהוא אומר. בריאתו. השאלה אם ירושלים הוסרה. בריאתו היא הוסרה. הוא הציע לפלסטינים, במשתמע, אפשר להבין מכל הרעש סביב התוכנית שלו, שהוא הציע לפלסטינים להקים את בירתם באבו דיס או ברמאל. ויותר מזה, הדבר השלישי שקרה, בניגוד למה שנאמר פה על המערכת הערבית, שהמערכת הערבית שינתה את הסדר היום שלה. אנחנו חושבים. המערכת הערבית, אבו מאזן, בנאומו המפורסם על רבטק, הזהיר את הערבים, אל תשנו את סדר העדיפויות. יישארו דבקים ברעיון הזה שדבר ראשון יהיה פתרון לבעיה הפלסטינית, ואז תהיה נורמליזציה. באו הסעודים ואמרו, אייר אינדיה, בבקשה. כלומר, זה שדר ברור לפלסטינים. אנחנו לא נמתין לנצח בעניין הנורמליזציה, בגלל שמה שישראל מספקת לנו זה הגנה מפני האיומים האמיתיים. ישראל היא זו שתוקפת את האיראנים בסוריה. לא אתם, אתם משתפים פעולה. למה לא אירעים אל העל? לא אירעים, לאט לאט, שזה הסדק הראשון. מתחילים תמיד עם סדק ראשון. אבל יש סדק בחומה הזאת. נוצר סדק בחומה הזאת, לא לשווא, והפלסטינים כל כך התנגדו לרעיון הזה. כי הם מבינים שהסדק הזה עלול להתרחב. שלוש, או ארבע, לא נוגעים בכסף לפלסטינים. הכסף לפלסטינים הוא קדוש, אסור לגעת בו. יש לי חדשות בשבילכם. הקונגרס האמריקאי אישר ביום שישי, ונשיא ארצות הברית חתם על הצו, הופך את החוק טל אוף פורס לחוק, וזה אומר שהפלסטינים איבדו ברגע זה כמיליארד שקל. $300 מיליון, כן? וישראל גם היא עומדת להעביר חוק דומה, שאומר שמקצצים בעברות הכספים לפלסטינים כל זמן שמשלמים משכורות למחבלים. כלומר, העולם אומר לפלסטינים, האמריקאים בראש ובראשונה, אבל גם ישראל. הרעיון הזה, שבניגוד למה לנקודת המוצא של תכנון התרחישים שלכם, כאילו יש שני מצבים, מצב של מדינה פלסטינית משתפת פעולה עם ישראל ומצב של מדינה פלסטינית עוינת, כן, או ישות פלסטינית עוינת וישות פלסטינית שמשתף פעולה עם ישראל, בעצם זה לא שני מצבים המוצאים אחד את השני. כן, יש גם שלישי שלנו מתפקדת, אבל זה בניין אחר. המתפקדת הוא בא מעולם אחר. מתפקדת או לא מתפקדת, אבל כן, אבל בעניין של עוינת או משתפת. לאן זה הולך? זה הולך לזה שהפלסטינים עומדים בפני מציאות, שבהתרסק כל המרכיבים האלה, הם צריכים לשאול את עצמם, לאן הם הולכים? הרבה לפני שישראל צריכה לשאול את עצמם, לאן היא הולכת. הם צריכים לשאול את עצמם, לאן הולכים? הרי כל הרעיון, כל הדבקות של הפלסטינים בנרטיב שלהם, של מאבק מתמשך נגד ישראל, תוך שיתוף פעולה איתה, מצד אחד משתפים פעולה כדי לחיות טוב, ומצד שני נאבקים נגד ישראל במערכת הבינלאומית, נאבקים, מממנים את המחבלים, משלמים משכורות למחבלים, בתבונה אחת, גם נאבקים וגם משתפים פעולה, הדבר הזה כנראה עומד לפני מציאות חדשה, כתוצאה מהשינויים שחלו בארצות הברית, ועם פומפאו ועם בולטון, זו עוד שבעתיים. ולכן, התרחיש האמיתי שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, באיזה מידה הפלסטינים יוכלו לדבוק בנרטיב שלהם, ששולל את זכותם של היהודים למדינה בארץ ישראל, שמחייב אותם למאבק מתמשך נגד קיומה של המדינה הזאת, תוך כדי
הצגת פנים שלומיות ושיתוף פעולה שדרוש כדי לקיים את החיים השוטפים. זו השאלה המרכזית. יוסי, תודה. אני הייתי מבקש מישראל גם להתייחס לשאלה שלי העקרונית, ואם תוכלי גם להגיב בכמה משפטים לדבריו של יוסי. אני אשתדל, תודה רבה. אז קודם כל, אני יודעת שאני עושה מעשה שלא יעשה, אבל עדיין, אני הולך להתנגד למה שטראמפ אמר. טראמפ... אז אני גם מתמקד בסוגיה מאוד ספציפית. טראמפ הסיר את ירושלים מסדר היום, עד כמה שהבנתי, ואני רוצה להעלות את ירושלים על ראש שמחתי, ובאותה הזדמנות חגיגית גם לענות לך על השאלה. את שואלת, מה יכול להיות איזשהו אירוע שיכול לזעזע את המערכת? אז אני רוצה לדבר על ירושלים כמקרה מבחן, שגם יאפשר לנו להסתכל על כל הסוגיות שדנו בהם מנקודת המבט של איזשהו מיקרוקוסמוס. בירושלים יש 850 אלף תושבים, מהם 320 אלף או אפילו יותר, אני לא זוכרת בדיוק את המספרים, זה גם משתנה כל הזמן יולדים שם. אז יש אחוז ניכר של פלסטינים, מדובר על 37%, ואם המספרים לא מתחברים זה בגלל שהמחשבון שלי לא היה איתי, אבל עדיין מדובר על 37% פלסטינים בתוך ירושלים. הפלסטינים הם תושבי ירושלים, הם לא אזרחים של מדינת ישראל, אבל הם תושבים. לפלסטינים יש אפשרות להצביע בבחירות המוניציפליות אם הם ירצו לעשות את זה. עכשיו, אם הפלסטינים, זה לא סיפוח, מה קורה בירושלים המזרחית? זה חלק ממדינת ישראל. הפלסטינים הם איזשהו הסדר ביניים, עשו להם שהם לא לגמרי אזרחים, אבל הם תושבים. עכשיו, בוא ננסה להניח שהפלסטינים השתתפו בבחירות לעיריית ירושלים, והם יהיו חלק מועצת העיר. עכשיו, עד כמה שאני יודעת, הסידור הוא שיש קואליציות, נכון? עכשיו, ולכן יש הסתברות לא קטנה, שאם הפלסטינים יסכימו, לצורך העניין הזה אנחנו צריכים את ההסכמה שלהם, להשתתף בבחירות בירושלים, זו יהיה סוג של מהפכה קטנה, כי יש מצב שראש העיר של ירושלים לא יהיה מי שאתם חושבים שיהיה, אלא יהיה ראש עיר ערבי. מהפכה בדרכי שלום. עכשיו, רגע, זה לא הולך לקרות כל כך מהר, והאופטימיות או הפסימיות שנסוחה על חלק מהאנשים פה, אנחנו צריכים להרגע אותה. יכול להיות שכדי למנוע את הצעד הזה, ממשלת ישראל תצטרך לעשות כל מיני צעדים, כמו שהיא יודעת לעשות, כדי למנוע את האפשרות שהתהליך הזה יתרחש. עכשיו, למה אני מביאה את הסיפור של ירושלים בתור דוגמה? משום שירושלים היא דוגמה למצב שמשום מה כולם מקבלים אותו כמצב מתמשך, ושהוא כל הזמן יהיה ככה. אז כמו שאמר גם שלמה ברום בסשן הקודם, המזל שלנו שדברים משתנים, והם לא יישארו לנצח, הסטטוס קבוע הזה שדיברתם עליו כל כך בהתלהבות, הוא לא לנצח יישאר כזה. עכשיו, זה נקודה אחת שאני רוצה להגיד, זה רק דוגמה למשהו שיכול להזיז את הדברים. נקודה שנייה שרציתי להעלות פה, זה נקודה שקשורה גם לסקר שהוצג כאן לפניכם. הסקר הזה, יותר מכל דבר אחר, מבחינתי, מבטא הצלחה מסחררת של האגף המתנחלי של מדינת ישראל, שהוא מצליח לשכנע את הציבור בישראל באמיתות משונות, כמו למשל שהבנייה בהתנחלויות מחזקת את הביטחון של מדינת ישראל. אני לא מבינה, אני יודעת מאיפה הם לקחו את זה, כי זה מה שמכניסים להם כל הזמן לראש. עכשיו, יש עוד אמיתות כאלה שמחזקות את הדעה הזאת ונותנות לציבור בישראל משום מה את הרושם שמדובר במפעל שהוא מחזק, מפעל ההתנחלויות, שהוא מחזק מאוד את הביטחון של מדינת ישראל. ולא היא. וזה לא רק בעניין, יש לי דקה, סליחה, אז אני אענה קצת לחברי וידידי יוסי. יש נקודה אחת שיוסי העלה,
וזה הסיפור של הקיצוץ, אחת האמיתות שהיא כבר לא אמת, הקיצוץ בסיוע של הפלסטינים, גם על ידי האמריקאים, גם הקיצוץ באונרה וכל... לא הזכרת, אבל זה חלק מהעניין. יהיה פחות מדקה. כן, אז אי אפשר היה... בקיצור, מקצצים בסיוע לפלסטינים. אני שואלת את עצמי, איך זה בדיוק עוזר למצב הביטחוני של מדינת ישראל? אז יש לי חשד עמום, לא, בעצם חשד כבד ודי בהיר, שהמצב, ככל שידרדר, המצב הכלכלי של הפלסטינים, זה לא רק שזה לא יסייע למצב הביטחוני של מדינת ישראל ולחוזקה, עוצמתה וחוסנה, אלא שזה יגרום לבדיוק להפך. תודה רבה. תודה ישראלה. יוחנן, הבא בתור, אני הייתי מבקשת ממך גם להתייחס לדברים ולשאלה שלי, לשאלה הזהה, ובתוך זה, אם גם תוכל לקפל התייחסות, דיברנו פה על קשיים כלכליים בעיקר, שהתורגמו לקשיים פוליטיים ואולי ביטחוניים, שקשורים במצבה המתערער של הרשות, ופה יש הסכמה. ולהתייחס גם לנקודה שבישראל שומעים הרבה את האמירה שאינטרס ישראלי הוא רשות מתפקדת, אפקטיבית, שיש לה איזושהי אחיזה ואולי גם בסיס לגיטימציה. מה במסגרת מה שקורה, ופה היו התייחסויות לעניינים האלה, ישראל יכולה אם בכלל לעשות כדי לגשר על הפער בין ההיחלשות הנצברת של הרשות, מהסיבות המגוונות, לבין שמירה על האינטרס, שהוא גם אינטרס ישראלי של רשות אחודה, מתפקדת, מוכרת ומתפקדת. טוב, אז אני קודם כל רוצה לומר שאני יחידי פה שעובד מדינה, אבל אני לא מייצג את המדינה. אתם תכף תראו שאני מנתח את האירועים קצת אחרת, וזו דעתי האישית בלבד, ולא משקפת דעה של אף אחד אחר. עכשיו, הנחה שענת הציגה בדברים שלה, שמדינת ישראל רוצה רשות מתפקדת ויציבה, היא נכונה. היא הייתה נכונה לאורך כל השנים, והיא נכונה היום. הבעיה היא שבשנים האחרונות אנחנו נתקלים בבעיות שיש בהן, הייתי אומר, חוסר פתיחות בצד הישראלי, לגבי האופן שבו מתפקדת הרשות הפלסטינית, בעיקר משום שיש לנו ציפיות שונות ממה שהיו לנו בעבר. והדבר שהכי בולט בנושא הזה, הוא האופן שבו אבו מאזן מצטייר בעיני חלק גדול מההנהגה הישראלית, ובעיני חלק גדול גם מהציבור הישראלי. האיש הזה, שהוא כבר שנים ארוכות, מדבר במונחים שאף מנהיג ערבי... היום יום הולדת 83 שלו. אוקיי. האיש הזה שמדבר במונחים שאף מנהיג ערבי בעבר לא דיבר, שלמעשה משרת את האינטרס הביטחוני של מדינת ישראל בצורה אולי הטובה ביותר שאי פעם מישהו עשה את זה, מקיים תיאום ביטחוני בצורה מאוד אחראית וזוכה לשבחים רבים מאוד מצד מנגנוני הביטחון של מדינת ישראל. האיש הזה הפך להיות למוקצה הגדול ביותר בעיניה של ההנהגה הישראלית ובעיניו של חלק גדול מהציבור הישראל. אנחנו לועגים לו, מלגלגים עליו ואפילו מדירים אותו מכל פורום אפשרי. כי הטענה היא שהוא חלש, שהוא לא מסוגל לספק את הסחורה, והוא לא עושה את מה שצריך לעשות. איזו סחורה הוא לא מסוגל לספק? ביטחונית? הסחורה היא הסחורה שאנחנו תובעים ממנו היום, ובעבר לא תבענו את זה מהצד הפלסטיני. ישראל הייתה רוצה היום שעבאס יספק סחורה פרט להמשך התאום הביטחוני שיש לו הצלחות. זו שאלה טובה, זו שאלה טובה. העובדה היא שהוא מספק את הדבר הזה, ואנחנו חיים תקופה ארוכה מאוד של שקט בתוך מדינת ישראל. זה נוח לישראל. אני רוצה רק להזכיר אמירה שאמר פעם דן מרידור, אני לא מסכים מה שהוא אמר, אבל הוא אמר שהיה טרור, היה יותר קל. אנחנו חיים תקופה ארוכה שכמעט אין טרור, ואנחנו יושבים בשקט על זרי הדפנה, ומרגישים שאפשר להמשיך בסטטוס קוו הזה. לאורך זמן, בהנחה שזה יכול להימשך. וזה לדעתי אחד הסיכונים הגדולים ביותר שניצבים בפנינו, אני חושב שזה אחד האתגרים שאנחנו לא מתמודדים איתו.
יוחנן, אנחנו... מה יכול לקרות שהמצב הזה שאנחנו חושבים שלא ישתנה, אכן ישתנה ולאיזה כיוון? תראי, מה שעומד על הפרק כרגע זה הסתלקותו של אבו מאזן. Okay. שזה ממשי יותר מאשר בעבר. ואני לא רואה אף אישיות שמסוגלת לשאת באותה אוטוריטה שהוא נושא, כלומר להתייצב מול המיקרופונים ולהגיד תאום ביטחוני, ולהגיד התאום הביטחוני מקודש וצריך להמשיך לנקוט במדיניות הזאת. אני לא רואה שום אישיות שיכולה לעשות את זה. עכשיו הוא עושה את זה בין היתר משום שיש לו לגיטימציה של בחירות, הוא ב-2005 הלך על המצע הזה לבחירות. נכון. הוא דיבר על סוף עידן המאבק המזוין, הוא דיבר מום כדרך בלעדית להגיע להסדר, והוא דיבר על שיתוף פעולה כולל ומלא עם הצד הישראלי, אין לזה אך ורע בהיסטוריה המודרנית של העולם הערבי. לא בגלל זה חמאס לקח את הבחירות. עכשיו, חמאס לקח את הבחירות מסיבות אחרות, ולדעתי כן. הוא גם לא לקח את הבחירות. נכון. חמאס אוקיי. לא לקח את הבחירות, הוא קיבל פחות קולות יותר נכון, מושבים. נכון. אם מישהו רוצה ככה להבין את המציאות, אין לו תמיכה של רוב הציבור הפלסטיני, יש לו יותר מושבים מאשר לפתח. נכון, מדויק. אז אם רוצים לבחון את זה מנקודת מבט של הציבור, זה המצב. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד לקופר משהו, אני יכול. כן, במשפט אחד, כי אנחנו מיד נפנה לאלון. קופר, תראה, אני שמעתי אותך, ולי נדמה שאם אתה חושב שטראמפ והעולם הערבי מגלה לנו משהו חדש, או שהוא מייצר לנו איזה תסריט חדש, אינך אלא טועה. אני חושב שהמנהיגים הערבים, עם כל מה שאתה הסדקים שהצבעת עליהם עכשיו, הם לא יכולים לקבל החלטות באופן שבה הם קיבלו, שפעם הם קיבלו. הם עושים צעד אחד קדימה ומסתכלים אחורה כדי לראות איפה הרחוב נמצא. גם שלמה גזית חשב ככה מתי שסדאת קיבל החלטה לבוא לה. רק רגע, כבר היה לנו ניסיון עם זה, קופר. כבר היה לנו ניסיון עם זה. הצהרה של טראמפ, רק שנייה. הצהרה של טראמפ, הצהרת ירושלים של טראמפ, קופר, הצהרת ירושלים של טראמפ, כשהגיע למועצת הביטחון, כל מדינות ערב שהיו שם הצביעו נגד ההחלטה הזאת, למרות שהם קראו לאבו מאזן, והיכו בו, והכריחו אותו לקבל את אבו דיס. הוא לא יקבל את אבו דיס. ואף גורם ערבי לא יאפשר את מתן אל-קודס או ירושלים לצד הישראלי. צריך להבין את זה. זה לא יקרה לעולם. ואל לנו להתהדר או להתפאר בזה שיש איזה טיסה של אייר אינדיה מעל סעודיה. זה אין לזה שום משמעות. זה לא יקרה וזה לא יעבוד. עכשיו, טראמפ, למרבה הצער, עושה פה מעשים שלפי דעתי, אני אומר לכם, ההצהרה האחרונה של טראמפ והכוונה שלו להעביר את השגרירות לירושלים, היא מכה את פתרון שתי המדינות מכת מוות, משום שאבו מאזן מאבד את אמונו בצד הערבי, בצד האמריקאי, והוא לא רואה בו מתווך, והוא לא ייכנס לשום תהליך. ויש לו גיבוי כמעט מלא מכל מדינות ערב לעניין הזה, וזה לא ילך. המשפט הזה חשוב שישמע, אפילו כדי לעורר ויכוח והתנגדויות, הוא חשוב, וגם המחלוקת ביניכם, אם המחלוקת מתבררת, כבר עשינו משהו בידיעה שסיכוי גדול שלא נפתור אותה, לא אחר הצהריים הזה ולא ליד השולחן הזה. ואני מתנצלתי מראש שאני צריכה לקטוע. אלון, בבקשה. שלום לכולם, תודה על המכון. האמת שכשישבתי שם, חשבתי שהיתרון היחידי ברשבת ככה לשולחן זה יהיה שיהיה שקע למטען, אבל אין. אז אני אשתדל להסתדר גם לי. יש לך דברים כתובים שם? אני רוצה לומר כמה דברים, בהתייחס לשאלת המפתח כאן. באשר לתוכניות שהוצאו, ואני הייתי אומר במילה אחת לקובי, שכמיטב המסורת של התוכניות היום, תוכניות הריאליטי, אתה היחידי שעולה לשלב הבא. ואני אסביר מדוע. ראשית, תרשה לי אודי לחבוש את הכובע הפלסטיני שחסר לך כאן. זאת אומרת, אני רוצה לדבר בשמה של הקלה. כולם כאן דיברו כחתנים, איפה ישראל פונה ואיפה ישראל עוצרת ומה טוב לנו ולא טוב לנו. אני רוצה לדבר בשם הפלסטיני. ואני לא רוצה להיות יומרני, אבל אני כן אשתדל לדבר, על, הייתי אומר, אליבא דזרם הלאומי הפלסטיני. הקונצנזוס לכאורה. והייתי מעמיד כאן כמה שאלות על הפרק, שהן מחוברות זו לזו. אחת, זה האם הפלסטינים רוצים מדינה? אני חושב, יוחנן רגע, האם הפלסטינים רוצים מדינה? ב', כמה פלסטינים רוצים מדינה? שוב, בתנאיהם.
אני חושב, אני אענה גם לשאלות שאני שואל. זו שאלה שאני שאלתי פלסטינים באלפיהם 20 שנה. ולא קיבלתי תשובה אחת חד משמעית. היא הנותנת. שתיים, אפשר לפתח פה כמובן כל דיון למספר גורמים, אני אעצור. השאלה השנייה שאני שם כאן על השולחן כפלסטיני, זה האם חלו, מאז, נאמר, מאז יציאתו של הסכם אוסלו לאור עד היום, האם חלו תמורות מג'וריות, משמעותיות, בעמדות הליבה, בעמדות הלאומיות, בסוגיות הליבה האסטרטגיות הפלסטיניות, והתשובה היא לא. וזו נקודת יחס שאנחנו חייבים להתייחס אליה. כלומר, אנחנו לא יכולים לשחק עם עצמנו בהתאמת תוכניות ובבדיקת הרלוונטיות שלהן, אם אין הלימה לעמדות הפלסטיניות. כי אחרת אנחנו בפינג פונג בלתי נגמר. אתה מדבר על עמדות במובן הומוגני וכמשהו שהוא מבני שלא ניתן לשינוי. במילים אחרות אני מחזירה אותך קצת לאווירה של השאלה המנחה שלי. האם יכול לקרות משהו שישנה ולאיזה כיוון? תשובתי שזורה מלכתחילה, אז אני לשאלתך ואני אענה על כך. ארבעה מושגים או ארבעה מרכיבים מהותיים שהם חלק מהדיון כאן. אחד, יש שני מושגי יסוד שהפורום הזה, הנכבד שבחן כאן את התוכניות, חייב למדוד אותם. ואנחנו נלמד כאן 10 שניות, שתי מילים בערבית משמעותיות מאוד. אחת זה שעריה, לגיטימציה, ושתיים זה מרג'עיה, מקור הסמכות. שני מושגים הללו, שני מרכיבי היסוד הללו, לגיטימציה ומקור הסמכות, הם נקודות שלאורם הפלסטינים, הייתי אומר, בוחנים את הרוח ולאן היא צריכה לנשוב. כלומר, ללא לגיטימציה משמעותית, מבוססת, ברוב מוצק, בקריטריונים פלסטינים ולא בקריטריונים הערבים, אין הנהגה פלסטינית, או אין שום יכולת להנהגה פלסטינית אחרת, לסתות מאותם עמדות ליבה בסוגיות שאמרתי קודם. ושתיים, לגבי מקור הסמכות, ואני עונה ענת לשאלה שלך. המושג הבא שאני מחבר, או ציון הדרך שאני מחבר אותו לעניין, זה דומיננטיות הולכת וגדלה של המחנה האסלאמי. דומיננטיות של המחנה האסלאמי איננה רק יוחנן פתק בקלפי, ונומינלית כמה הצביעו. אלא אני מחבר את זה לתהליך ארוך טווח, רחב, שפוקד את החברה הפלסטינית כבר 30 שנה. וביחדה המחנה. רק שנייה, נתווכח על כך אחר כך. אחד, זה מעבר מחילוניות, על הסקאלה, מחילוניות לדתיות, פוקד לא רק את הפלסטינים. והתהליך השני הוא, זה מעבר גם על הסקאלה, מקולקטיביזם לאינדיבידואליזם. מה שמערער את שאלת הלגיטימציה ובוודאי את מקור הסמכות. אני חושב שכל תוכנית שתוצע כאן, אני כפלסטיני, הייתי אומר שהיא צריכה לענות על מספר מרכיבי סכסוך. מרכיבי הסכסוך הם לא רק הטריטוריאלי, הם גם הדתיים. מאיפה הסלעים הגדולים? מאיפה המחלוקות? זה לא כסף וזה גם לא שלום כלכלי. זה טריטוריאלי ודתי ולאומי וחברתי כלכלי. בטווח שמקנאה ועד שנאה, כל אחד שישים את האצבע איפה שהוא רוצה. ואני מחפש איזה תוכנית תענה, שוב, בהשוואה לאחרות, בהתאמה או במצב הטוב ביותר למרכיבים הללו. אני אומר בקצרה, כל תוכנית שהיא מהלך ישראלי, היפרדות, סיפוח, ואולי יש עוד כמה וריאציות, היא משאירה את המאבק, לא נוגעת בשורשי הסכסוך, ומחזירה אותנו לנקודת האפס. נקודת האפס זה המשך המצב הקיים. התוכנית השלישית, המדינה האחת, אם הייתי פלסטיני, הייתי עונה כך. זו ברירת מחדל שהתפתחה במהלך השנים וצברה פופולריות, לא כיוון שזו התוכנית הרצויה, אלא כיוון שזו ברירת מחדל של ייאוש ותסכול, והיא גם כלי נשק להפחדת הישראלים, אם תרצו. אבל לא תוכנית אמיתית שבאמת יש לה סיי בחברה הפלסטינית. היא יכולה לתפוס שם את השוליים. זה לשאלתך, אודי, באשר למדינה אחת ואיפה הצעירים.
באיזה מצב הפלסטינים לא שוברים את הכלים ולא שורפים את המועדון, זה במצב הזה של המשך המצב הקיים. אבל, ובכך אני אסיים, קיבלתי פה עדכון שיש לי 10 דקות. במצב, התוכנית הזו, קובי, יכולה להימשך או להחזיק מעמד, הייתי קורא לה, אם היא תהיה הרבה יותר לארג'ית. וכאן הכדור חוזר לישראל. כלומר, לו ישראל תפתח יותר ויותר במהלך הזמן, בחלוף השנים הבאות, יותר ויותר חורים בחגורה, היא תוכל להמשיך את המצב הקיים עם תנודות ימינה שמאלה. כל משמעותה של התוכנית הזו זה דחיקת הצונמי. פשוט דחיקת הצונמי, ככל שניתן קדימה. מה יקרה לחברה הישראלית במצב הזה? ואני אסיים בעניין, ענת, לשאלתך לגבי האירוע מג'ורי, אני חושב שאירוע מג'ורי שישנה פה את המערכת, שהוא גם יותר ריאלי מבחינת היכולות, ההיווצרות שלו, זה השתלטות של החמאס על השטחים בבחירות, על כל השטחים, אבל באופן שונה ממה שראינו ב-2007 הייתה אחדות, אבל אני מדבר על שלטון הומוגני חמאסי, ולשאלתך אסף, מה יקרה עוד 5 שנים עם הפתקים, אני חושב ש... יהיה הכל מאותו דבר, רק יותר גרוע. ובנימה מעודדת זו... אז זהו, אז לא רציתי להשביץ מחות, אבל אני חושב, בסוף בסוף, אם ככה להיות ענייניים, אני חושב שהתוכנית היחידה, הריאלית, אני לא אומר שמיטיבה, אבל שמצמצמת נזקים עם שני הצדדים, גם הישראלי וגם הפלסטיני, והיא היחידה שהיא ישימה, למרות חילופי הנהגות וכו' וכו', זה המשך המצב הקיים, אבל בהרחבות משמעותיות להמשך בשני האזורים, גם ביהודה ושומרון, גם ברצועת עזה, ובכל המרכיבים, הטריטוריאליים, הכלכליים, וכל יוצא בזה. אני רוצה לפרוץ את המושג האנכרוניסטי שנקרא שלום כלכלי, אלא להפוך את זה למשהו הרבה יותר משמעותי, אבל שהוא לא מגיע לידי אחד מהתרחישים האחרים שדובר כאן. בתקווה שאפשר לשלוט על התהליך. בכל שלב בסוף שלו. בסוף הכל זה בחירה של אלטרנטיבות. עכשיו השאלה, הנה ניתן לשלוט, אני לא חושב שניתן לשלוט פחות מאשר אחד התרחישים האחרים. כלומר... אוקיי, נכון, לא... אנחנו באמת מדברים כרגע ברמה התיאורטית, אבל הייתי רוצה לשמוע את גרישה בהתייחס לשאלה, ואחר כך תהיה לי עוד שאלה אישית לגרישה. יוחנן, אני רואה שכאש בעצמותיך, אנחנו נעשה, תחזרו אליי, כן. יהיה לך עוד סשן, יוחנן. גרישה, בבקשה. רק כדי להבהיר, אני לא מייצג את פוטין, למרות שמי הרוסי. המומחיות שלי זה באמת הזירה הפלסטינית. אני חושב שהמצב הקיים הוא אחד המלכודים היותר גדולים שיש לנו. זה באמת הרצון הישראלי. וגם כשעסקתי בזה המון שנים, אז תמיד ניסינו למצוא צעדים בוני אמון כלפי הפלסטינים, וככל שנקטנו ביותר צעדים, זה רק סיבך אותנו עוד יותר. רוצה לומר, אם ישאמר המצב הקיים, אנחנו במו ידינו בונים 3 מדינות לשתי עמים. וזה לדעתי הסיכון הגדול ביותר בתוך כל הסיטואציה הזו. חמאס, למי שקצת מכיר את הארגון הזה, הוא מגשים את החזון שלו. החזון שלו זה שבאמת האידיאולוגיה שלו תבוא לידי ביטוי לשליטה ריבונית בשטח, הוא השיג את זה ברצועת עזה, והיעד שלו, וזה מלחמת הנרטיבים הפלסטינית, זה להיות הנציג הלגיטימי של הפלסטינים או של הישות הפלסטינית. ולכן ככל שנשמר את התרחיש הזה שהוא נוח אולי, המצב הקיים, אנחנו בעצם ממלכדים את כל אחד מאותם פתרונות. ולכן המצב הקיים יכול להוביל לשני תרחישים. אחד, ואני לא מזלזל דרך אגב באותם מועמדים שאולי לא קיימים להחליף את אבו מאזן, נכון, אין את אותו מנהיג שאבו מאזן בנה כממשיך אחריו, אבל אני מעריך שתהיה קבוצה של אנשים שהיא זו שאולי תנהיג את הרשות הפלסטינית. השאלה היא לאן או לאיזה נרטיב הם ימשכו את הרחוב הפלסטיני או את האוכלוסייה הפלסטינית. אני רוצה לומר, יש פה 2 נרטיבים. אחד, נרטיב של חמאס שיצר משוואה. דרך אגב, תבחנו את זה מ-2006 ועד היום, אחרי כל מבצע. ישראל שינתה את המדיניות לפרצועת עזה, ואומר, המשוואה שהוא יצר, זה ישראל מבינה רק כוח.
אוקיי? הנרטיב שלו הוא נרטיב של אלימות. אבו מאזן, והוזכר פה, מייצג נרטיב אחר של הידברות, של שיח, של הסכמה, של הגעה, של לא לאלימות, אוקיי? זה גם משהו שהוא קרא לו. ובאמת באמת חשוב או מאוד מהותי לדעת במה יתמכו או באיזה נרטיב יתמכו אותם מחליפים שיחליפו את אבו מאזן, הם ימנו כנראה מישהו שיהיה איזשהו בובה על חוט. ולכן האירוע בעיניי הדרמטי שיכול לשנות ולייצר את אותה דינמיקה זה על מותו של אבו מאזן ומי הוא המחליפים שלו. אני רוצה רגע רק הערה נוספת למצב הקיים בעיניים פלסטיניות וישראליות, דווקא משולבות, והזכרתי את זה כאן ב-NSS, איך מוגדר המצב הקיים? המצב הקיים מוגדר 5-star occupation, אוקיי? צריך רגע להסתכל עליו בעיניים האלו שככל שאנחנו ממשיכים עם המצב הקיים ורוצים לנקוט בצעדים לטפל באוכלוסייה או לגרום לרווחה כלכלית, תשתיתית וכן הלאה, אנחנו בעצם משפרים את מה שמוגדר בעיני הפלסטינים כאותו כיבוש. באז הייתי יכול להגדיר את זה כסטאר וואן, אבל יש גם סטאר אחר. ולכן אני גם כן לא מנבא לצערי טובות במעטפה שלי של החמש שנים. אז אני רואה את אבו מאזן נעלם מהזירה, אני רואה איזשהו מאבק פנים פלסטיני, לדעתי הוא לא יהיה ארוך, הוא יהיה קצר, כי השלב שלאחר מכן זה חמאס שבצורה לגיטימית מקבל את השליטה ברחוב הפלסטיני, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו מול אישות פלסטינית וזה ישנה את המשוואה. וזה מה שישנה את המשוואה לדעתי, כן. אוקיי, תודה רבה. אנחנו גמרנו סבב. אמנם היו לי כל מיני שאלות פרטניות שמתקשרות לסעיפים שונים בתרחישים, אבל אני חושבת שמן הראוי לעשות סבב חוזר, ונתחיל מגרישה. יוסי, אתה תסיים באקורד סיום. יש לי הרגשה. ואני... יוחנן, אנחנו נגיע ליוחנן. לא, אנחנו צריכים לסיים ביחד. שני קולות, שלושה. טוב, אז אני חושבת בדקות שנותרו לנו, והן לא רבות, חמש דקות? דקה לאיש. זה יהיה קשה. כן, אודי? יותר. אני הייתי רוצה באמת, וגרישה כבר כיוון אותנו לשם, למרות שהיו כמה התייחסויות, אפיל בחדר. אני אמרתי באחד הכנסים הקודמים פה, לפני כמה שנים, שאפיל כל כך גדול שכמעט לא מדברים עליו. ואני מדברת על עזה, למרות שבזמן האחרון עלתה לסדר היום, והרבה יותר לכותרות. גם אנחנו עשינו מחקר מקיף במכון. מה? אודי. עזה. איפה עזה מתחברת לשאלה הקודמת? והאם עזה יש משהו, וזו שאלה שאני חושבת שהרבה ישראלים שואלים את עצמם בזמן האחרון, האם באמת יש משהו שיכול לשנות את תחושת האיום שרבים מרגישים אותה שהיא מגיעה מאותו אזור? ובכלל, האם באמת העניין של השלוש מדינות הוא ריאלי גם כשמתייחסים לתפיסת העולם ולפוליטיקה הפלסטינית? אבל אנא בקיצור. אסף הדביק לי בצבא כינוי, קראו לי גרישה עזה 2020. למה אני אומר את זה? כי שוב, לא הייתי בכנס של עזה, ואני מניח שזה עלה. בשנת 2020 רצועת עזה עתידה לחוות את אחד המשברים ההומניטריים הקשים ביותר אי פעם. 2.1 מיליון איש הולכים להישאר בלי טיפת מים, מצוקת חשמל שרק הולכת וגוברת, ביוב, אנחנו מדברים על אלפי קובים, מצב כלכלי וכן הלאה וכן הלאה. ולכן, אם לא נדע, לטעמי, למצוא פתרון ביוזמתנו, מתואם עם אבו מאזן, אנחנו נמצא את עצמנו, פותרים את הבעיה ומקבלים אפס ערבויות ביטחוניות או נתינות ביטחוניות. זה אחד. שתיים, כרגע מדברים על סנקציות נוספות של אבו מאזן כלפי רצועת עזה. אני מניח שזה האירוע של חמדלה עם המטען וחוסר הסכמה. זה התירוץ, כן. זה התירוץ, נכון. ואז הפתרון הישראלי הוא לקזז מכספי המיסים של אבו מאזן עבור חשמל או עבור סוגיות שהוא לא יממן. אני חושב שאנחנו בעצם יורים לעצמנו ברגל ומעררים את המצב הביטחוני ביהודה ושומרון. לדעתי, אני חושב שזה גם מוכח,
עדיף להשאיר להם לטפל בבעיה הפנימית שלהם ולא להתערב בה, ומנגד למצוא פתרונות מתואמים יחד עם אבו מאזן מאחורי הקלעים, ואנחנו יודעים לעשות דברים כאלו בשקט כדי לנסות ולפתור את הבעיה. אחרת לא יהיה מנוס אלא משלוש מדינות לשתי עמים, וזאת המציאות שלדעתי צריכים להתכונן אליה. תודה גרישה. אלון. שתי מדינות שאחד מהם יעזה, נכון? כן. אלון, בבקשה, ואם אפשר בקצרה. ודאי. הנה הפתק שלך. אני... הוא אצלך. כן, שומר אותו, וזה איום כלפי האחרים. אתה אעביר אותו ליוחנן. אני שומר את זה. כן. אצלי, הוא לא. אני חושב שסיפרתי מספיק בעיות קודם, אבל בכל זאת, פטור בלא כלום אי אפשר. אז היה לכאורה... המוקש הכי גדול כאן, פלונטר בלתי פטר, כפי הנראה, בכל קונסטלציה נראית לעין בעתיד הקרוב, ושם, ואז היא המוקש הטריוויאלי, שקל ללכת אליו, אבל אני חושב שהיא לא הבעיה היחידה, וגם לדעתי לא הבעיה הכי גדולה. אני חושב ששתי נקודות בקצרה. אחד, זה רמת החיכוך ביהודה ושומרון תלך ותגדל, בין יהודים לפלסטינים, ואם נדמה למישהו שיש לו כל מיני קונץ פטנטים כאלה של לפתור את הכביש הזה והכביש האחר, וזה מה שיעניק פה רווחה, אני חושב שזו טעות, כיוון שהדמוגרפיה בשני האזורים הללו, בשתי החברות הללו באזור הזה היא מתנגשת, ואז היא לא מתנגשת, יש דמוגרפיה אחת. אז זו בעיה בגדה. אבל אם אני מחפש... וכך אני סוגר את המעגל עם מרכיבי הסכסוך, לחפש בעיה עוד יותר גדולה, זה ירושלים. אני חושב שסיפור ירושלים מכיל בתוכו את כל מרכיבי הסכסוך, באשר הם, כולל הדתי, שהוא הנפיץ ביותר. וידך זלמו. את שואלת על עזה, נכון? תודה רבה. השאלה שלך על עזה. גם, מה שרצית, מה שעצבנו אותך קודם. כן, אני... קודם כל על עזה, אני רוצה להגיד לכם מילה. ככה יכולים, דקה. אני, שבוע שעבר, כעת חיה, בשעה כזאת, נאם אבו מאזן. אני גמרתי לשמוע את הנאום, כתבתי את הנייר שאני צריך למסור לשר, הכותרת שנתתי לנייר, גט קריטות לחמאס. שמעתי עוד ממתנים ואמרתי, לא יכול להיות. אין דבר כזה גט קריטות בהגה הפלסטין. זה ניסיון, זה איזשהו איום בגט קריטות. אין חיה כזאת שזה שני האזורים האלה התנתקו. זה לא יקרה. כיוון שזה חלק בלתי נפרד מהטריטוריה הפלסטינית. כלומר, מי שמסתכל על פתרון לעתיד לבוא, צריך להבין שיש לחץ מלמטה עצום לחבר בין שני האזורים. רק המנהיגות של שני הצדדים האלה, של רמאללה ועזה, היא זאת שמונעת את הדבר הזה. זו מדינה אחת, זו חברה אחת, זה עם אחד. מי שלא מאמין, שילך לשמוע את הנאום של חיידר עבד שפי במדריד, בוועידת מדריד. הוא דיבר על המרכיבים שמחברים בין הצדדים האלה, בין ההווי המשותף, ועוד הרבה מאוד דברים שיש לסיפור הזה. ענת, תרשי לי להפריע, יוחנן, כי הוא הפריע לי. אני חושב, רק בעשר שניות. שנייה. אני מחזיר לך. שהלחץ הפלסטיני לחיבור בין האזורים הוא בגובה דשא. אוקיי. אז אני חוזר ואומר, הלחץ הוא עצום, וגם אם הוא בגובה דשא הוא עצום ביותר, אוקיי? אין דבר כזה, אני מדבר על הרמות העממיות, זה חזק ביותר. הנה, הייתה פה אורית, איך קוראים לאורית שעוסקת בנושא של הרשתות? אורית פרלו. היא הייתה מאשרת את זה אישור מלא אפשר גם להזכיר, הסכם הפיוס הראשון נולד בבית הכלא על ידי אסירים של שני המחנות. נכון, נכון. סליחה, אבל מי שמכיר את הזירה הפלסטינית יודע שאי אפשר לנתק את שני האזורים הללו. מה שקורה כרגע זה בידול מלאכותי שישראל יוצרת אותו, כי זה נוח לביטחונית, הוא כנראה יימשך כיוון שזה נוח לביטחונית. מה ישראל יוצרת אותו? רגע. ישראל? זה המדיניות של ישראל, לא? מדיניות הבידול קוראים לזה. סליחה, זה התחיל... זה נכנס לישראל פתאום. עזוב, סליחה, לא חשוב, נעזוב את זה. טוב. נעזוב את זה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגבי התרחיש הזה, הרבה עסקו פה במצב הנוכחי. בסטטוס קוו, המשך המצב הקיים. אני רוצה לומר את הדברים הפשוטים הבאים. אני חושב שאילו היה המצב הקיים הזה טוב לנו, לא היינו עוסקים בו כבר 50 שנה.
אנחנו נמצאים במצב הזה כי אנחנו לא מצליחים לצאת ממנו. לא בגלל שטוב לנו במצב הזה. אנחנו פשוט לא מצליחים לצאת ממנו. אנחנו מחפשים כבר 51 שנה לצאת מהמצב הזה. אז אל תגידו לי שזה מצב טוב. אנחנו לא יכולים להרחיב את החגורה וזה יקרה אולי יותר טוב. באיזשהו מקום, באיזשהו מקום, אפילו לא נוכל להיות אלופי עולם כמו שאמר גדי שמני בכיבוש. הוא אמר שאנחנו אלופי עולם בכיבוש, כי באמת צהל סיפק למדינת ישראל לאורך שנים כלים רבים כדי להתמודד עם המציאות הזאת. באיזשהו שלב גם זה לא יהיה. אז צריך לקחת את זה בחשבון ולחשוב על פתרונות שיכולים להוציא אותנו מן המציאות הזאת. עכשיו, אני לא מדבר על החברה הישראלית. מה זה עושה לחברה הישראלית בסוף? בסוף, מה זה עושה לחברה הישראלית? אם כל הזמן החיילים שלנו מתעסקים בעניינים של שיטור. יוחנן, זה ממש לא נושא לדיון אחר, אבל אין לנו זמן להעמיק פה. אני חושבת די לך קימה ברמיזה בהקשר של הסוגיה הזו. בישראל, אלייך. אוקיי, אז קודם כל אני מדיחה את קובי עם האופציה של המשך המצב הקיים מהריאליטי. זה שלך, לא? אוקיי, מהריאליטי שלו. של אלון. כן, כן, אלון הציע את הריאליטי, ואני רוצה להדיח את קובי, למה? בגלל עזה. כי עזה, כל הסוגיה של עזה, וכל הפיל הלבן או הגדול בחדר, גורמת למצב, לאופציה של המשך המצב הקיים להיות לא קיימת. כי המצב של עזה, ואני מסתמכת על דעת גדולים ממני, הוא מצב מאוד מאוד נפיץ בהינתן כל מה שנאמר פה קודם. ובגלל הקשר המאוד הדוק בין עזה, עדיין בכל זאת הם אותו עם, לבין הגדה, אני חוששת שיהיו השלכות מאוד מאוד רציניות, גם על המצב הביטחוני שלנו וגם על המצב בגדה, ואני אפילו עוד לא הגעתי למצב שבו אבו מאזן נעלם מהזירה ו... יש בחירות, אין בחירות, מי בדיוק הולך להשתלט על הגדה? אני לצערי הרב חוששת מהרע מכל. אני לא רואה שום פיוס באופק, אני לא רואה שהפיוס הזה יקרה בין אבו מאזן או בין המחליפו של אבו מאזן. אני חושבת שהדרך היחידה שהפלסטינים יראו לאחד את הישות הפלסטינית, לצערי הרב, לא יהיה על ידי גורמים יותר מתונים, אלא יהיה על ידי גורמים פחות מתונים. והדבר שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, ואני גם שואלת את עצמי כל הזמן, אבל אין לי תשובות מספיק טובות, או אין לי מספיק גם זמן לתשובות, מה בדיוק ישראל צריכה לעשות כדי למנוע את המצב שבו תהיה השתלטות של חמאס ושל האסלאם בגדה המערבית. ואני לא גורסת שאם המצב יהיה יותר גרוע, אז הוא בסופו של דבר יהיה יותר טוב, למרות שאחרים אמרו את זה. ולכן אני לצערי הרב חייבת להגיד שאני לא אופטימית בקשר לעזה, לא אופטימית וגם לא אופטימית בקשר למצב בגדה המערבית, גם אם אנחנו ננקוט בצעדים שמציע אלון ולעשות את הכיבוש יותר נוח. תודה רבה. אני לא דיברתי על הרצוי, אלא על המצוי. הרצוי הוא גם זה לא, שום דבר לא רצוי. טוב, דבר ראשון לגבי עזה, אני חושב שכדאי שנגיד את הדברים לקו הייתם. הבעיה של עזה זה החמאס. זה לא ישראל, מה שייך לישראל. החמאס, יש לו סדר עדיפות, שהוא אגב לא כל כך שונה מסדר עדיפות של הציבור הפלסטיני ככלל. והראייה שלהם היא שהמאבק המתמשך בישראל, יש לו עדיפות גבוהה מעבר לשיפור איכות החיים. לא שהם לא רוצים לחיות טוב, אבל יש דבר יותר חשוב לחיות טוב. וזה המאבק. ולכן הם לוקחים את הבטון ואת המלט ומשתמשים בו לבנות מנהרות ולא לבנות שיקום. ולכן כאשר השארנו שם את החממות, הם הרסו אותם. ולכן כשבנינו מרכזים כלכליים ואזורי תעשייה בסביבות עזה, השמידו אותם. זה כי הם לא רוצים שום שיתוף פעולה איתנו, הם לא רוצים שנהיה פה בכלל. הסיבה שעזה זה המקום שבו יש ריכוז גדול מאוד של פליטים, שכל מה שמעניין אותם זה לחזור ליבנה, לחזור לאשקלון, לחזור לאשדוד, לחזור ליפו. זה מה שהם רוצים. שייח' מונס, הם רוצים גם לחזור לפה, לכן הם רוצים לחזור לפה, זה מה שהם רוצים. לכן הם עושים את הפעילות הזו שכולנו נערכים לקראתה, כדי לציין 70 שנות נכבה. האסון של הקמת מדינת ישראל, זה מה שמטריד אותם. על זה הם הולכים להקים עכשיו אוהלים וללכת אל הגדר. כי אז זה המאבק שלהם, על עצם קיומה של המדינה שלנו. מה? תדייק בדברים שלך, זה אסון של הגירוש שלהם. אל תעשה את המלחמה
לא, אבל למה נוצר הגירוש שלהם בראייתם? ממה נוצר הגירוש? הגירוש נוצר כתוצאה מהקמתה של מדינת ישראל היהודים. איזה סיבה אחרת את הגירוש הזה? אז אם היה גירוש, נעזוב את השיקול הזה, אבל את הוויכוח הזה, אבל נניח שהיה שגירוש הוא קשור לקמתה של מדינת ישראל. ולכן על זה הם הולכים להיאבק, על 70 שנה, הם לא הולכים, בניגוד למה שאמרת, הסכסוך איננו קיים 51 שנה. הסכסוך קיים 100 שנה. אני דיברתי על 51 שנה. אבל הוא לא, אבל לא שם התחילה הבעיה. מי אמר ששם התחילה הבעיה? לא שם התחילה הבעיה, לא לפני 51 התחילה הבעיה. ולא במקרה, הגברת ציפי ישראל הציגה פה את תוצאות הסקר, ומסתבר ש-72% מהציבור הישראלי לא חושב שזה כיבוש. מה זה חשוב? לא, לפעמים גם ווקס פופולי, ווקס דאי, אתה יודע, יש כדאי להתחיל להציג. יש ציבור כבוש. אני אגיד לך מה העניין. הכיבוש, הציבור הפלסטיני חושב שנוכחותך פה היא גם כיבוש. אז בוא נבין מה מונח כיבוש. עצם נוכחותנו פה בתל אביב זה כיבוש. בריאת הפלסטיני. לא. יוסי, אנחנו לא... אבו מאזן עצמו דיבר לאחרונה על 70 שנות כיבוש. לא. אז בואו נדייק בנתונים האלה כדי להבין מול מה הנתונים. לא. אני חושב גם שכל ה... ולכן יש בעיה בחמאס. החמאס שולט בעזה, והוא מקדם תפיסה מסוימת. אנחנו לא יכולים לשנות את התפיסה הזאת, כי אין לנו כלים לשנות אותם, אנחנו לא רלוונטיים. מי שכן יכול לעשות משהו כדי לטפל בעניין הזה, זה ערבים. והם אכן מטפלים כמיטב יכולתם בבעיה, בראש ובראשונה המצרים, שעושים מאמץ באמת ראוי וראוי להערכה רבה מאוד. ומה שמחזיק אותנו זה העובדה שהאחים המוסלמים בתוך המערכת הערבית נחלשו מאוד, ולכן חמאס נחלש, ולכן הוא מבין שבמציאות החדשה שנוצרה, כאשר סעודיה, רוב מעייניה ניתנים למאבק נגד קטר, היא לא תקדם על בסיס מהלכי כוח של חמאס, מהלכים שישפרו את מצבו של חמאס. ואתה רואה בחולשה של חמאס מגמה לינארית? זאת אומרת... לא, זה לא בכך לינארי, אבל זה מה שקורה בזמן האחרון, זה יכול להשתנות. זה יכול להשתנות בראש ובראשונה כתוצאה מהתחזקותה של איראן. זה מה שמצריך למטריד. איראנים בוחשים גם ברצועת עזה, מנסים לנצל את חולשתה של החמאס ואת הזדקקותה לסיוע נוסף כדי להתייצב שם למען החמאס, והם כן רוצים להביא להסלמה. משיקוליהם שלהם, כי הם רוצים להרתיע את ישראל ולהגיד לישראל, תראו, אנחנו יכולים לפגוע בכם הן מצפון והן מדרום, ולכן כאשר אנחנו מתקרבים לשאלת ההכרעה האמיתית הגדולה של תוכנית הגרעין האיראנית, כדאי לכם להיזהר, כי אנחנו יכולים לפגוע בכולם. וזה הסיכוי, הסיכוי הזה. זה יום עיון אחר, אבל זה חשוב. יום עיון אחר. שלושה דברים קטנים, ממש בשורה על דברים שנאמרו פה. שלא ננתק מיקרופונים. לא, לא. שלושה דברים הכי קטנים. אחד, שוב ושוב אנחנו שומעים פה שאבו מאזן מתנגד לטרור. שטויות במצגבניות. אבו מאזן לא מתנגד לטרור. אבו מאזן מתנגד כרגע, הוא לא חושב שזה נכון כרגע לעשות שימוש בנשק חם ובפצצות במסגרת המאבק, אבל סכינאות וטרור... אנשים שלא עומדים בבתי ספר ובודקים את התיקים האלה. כן, עמדו, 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 עמדו בשלב מסוים. עמדו בשלב מסוים. שתיים, בולט שני. בולט שני. בולט שני, הרעיון הזה, כאילו המשך הסטטוס קוו יחייב אותנו בסופו של דבר לבחור בין מדינה יהודית לדמוקרטית, הוא פשוט לא נכון. 51 שנה, כמו שאתה אומר, אנחנו שם, ולא לא, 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 לא עמדנו לפני הצורך להחליט על הדבר הזה. למה? מפני שבאף נקודת זמן אנחנו לא מייצרים כיבוש במובן שאנשים חושבים עליו. אנחנו לא מתכוונים לספח לתחומנו כאזרחים את הפלסטינים. אנחנו להפך, אנחנו עוסקים במתן יכולת לפלסטינים לשלוט בעצמם. זה ליבה של אוסלו, ולכן זה המצב. שלוש. סליחה, מותר, רצוי. שלוש. ושלוש ואחרון, הניתוח של התרחישים שביצעתם, למרות שכפי שהוצג פה הוא לא כזה, לא כל כך כזה, אבל יצא לי לקרוא גם את הנייר, הוא שם דגש עצום בניתוח הסיכונים והאיומים על הטרור כסיכון מרכזי, מתוך הסיכונים הצבאיים והסיכון הטרוריסטי כסיכון המרכזי. בעוד שבאמת הטרור הוא רק תולדה של התפיסה הנרטיבית של הפלסטינים, שהאיום שנגזר ממנו הוא גם שילוב של טרור וגם שילוב של מאבק מדיני. ואנחנו צריכים להבין שהסיכונים הם בשני האזורים. וללכת כעל רקע זה, לשחזר מהלכים כמו שהוצגו פה, של כאופציות, לא כסבירות, אבל כאופציות, של היפרדות חד צדדית, ולתת, להגביר את תחושת ההישגיות של הצד השני במערכה המדינית והצבאית שהוא מנהל.
זו טעות חמורה לדעתי מבחינת השמירת ישראל, ורק יחריף את המציאות הביטחונית שבה אנחנו נמצאים. חד צדדית זה ברירת מחדל, לא? תודה רבה, תודה לקהל. רגע, תודה לקהל, שנייה, שנייה. חד צדדית זה ברירת מחדל, לא? יש כתוב סיכום. זה אחד התרחישים. הייתה לכם, המושב האחרון, הייתם נהדרים. תודה רבה לכם. באמת. זה מקלט, זה מקלט, זה מקלט. זה בדיוק היה, בדיוק היה לכם פה את הדימוי לנגד עיניכם של הבעיה המרכזית שלנו. או של שלוש בעיות מרכזיות שלנו. הבעיה הראשונה, דרך אגב, היה לי וליוסי מריבות כאלה בצבא שהיינו ביחד, הוא היה רח"ט מחקר ואני הייתי רח"ט תכנון אסטרטגי. ותמיד שאלנו את השאלה, שאלנו את השאלה, מה הדבר, מה ראשית הצירים, היגיון המערכת היריבה או מה שטוב לנו? תמיד היה את הוויכוח הזה. ואנחנו במקום להתעסק במה שטוב לנו, אנחנו מסבירים את הבעייתיות שיש במערכת היריבה, ולכן אנחנו לא יודעים להגדיר מה טוב לנו. במקום שקודם נגדיר מה טוב לנו, מה אנחנו רוצים, ואז נתמודד עם ההיגיון של המערכת היריבה כאילוץ שעליו צריך להתגבר, ולא שהוא ראשית הצירים. בגלל ההיגיון הזה שלו, אנחנו לא עושים כלום. רגע. כן. גם אז. הדבר השני, לא, אנחנו חברים טובים מאוד, בלב ובנפש. הדבר השני, שגם מאפיין אותנו, מאפיין את התקופה, זה ההסתכלות הקצרת, קצרת, קצרת, קצרת טווח. האינטרסים המיידיים, בלי להסתכל לטווח ארוך. דרך אגב, זה לא מאפיין אותנו, זה מאפיין את כל העולם. כל העולם עוסק במחר בבוקר, מחר או יום בערב. ואז בעצם אנחנו נותנים לתהליכים הגדולים להוביל אותנו. ואולי זה נוח, דרך אגב, לא צריך לקבל החלטות. אנחנו, הזרם מוביל אותנו. וראינו פה בדיון את הדיון המצוין הזה. דרך אגב, דיברתם על 67. ב-67 יש הרי, התפרסמו הסטנוגרמות של ישיבת הממשלה אחרי הניצחון הגדול. מה היא אמרה? אמרה לגבי סיני ולגבי רמת הגולן, שטחים תמורת שלום. לגבי הגדה המערבית היה ויכוח סוער. היה ויכוח סוער, ואז בוויכוח הסוער הזה החליטו, בא דיין עם הפתרון, בואו בינתיים נחיל על, על האזור הזה כיבוש, איך הייתה המילה? נאור. כיבוש נאור. כן, תראו, יש לנו, דרך אגב, שאלו קודם, אפרופו, אמרו מה הפלסטינים אומרים, מישהו הזכיר את אורית פרלוב, והיום היא הראתה לי שתי קריקטורות. יש פה, יצרנו פה שני בתי כלא. בית כלא עזה סגור ומסוגר. סגור ומסוגר. דרך אגב, אלה האסירים בבית כלא עזה מעדיפים לעבור את הגבול כדי לעבור לבית כלא ישראל. כי התנאים יותר טובים. עכשיו, גם הם גילו שמי שעובר בלי כלום, מחזירים אותו לעזה, אז כדאי לעבור עם רימון ביד או עם סכין. כי אז אתה בא לפיגוע. ולכן אתה נכנס לכלא ישראלי. זה כלא אחד. הכלא השני הוא מודרני יותר, כפי שנאמר פה. זה כלא היוש, כלא פתוח. יש קצת תנועה, באים לעבוד בישראל, כלומר נותנים לאסירים לבוא לעבוד בישראל, והם חוזרים בחזרה בערב לבית הכלא, ומחליטים אם יכולים לנסוע לבקר את המשפחה שלהם בירדן, אנחנו מחליטים אם מותר להם או אסור להם לעשות ביקורי משפחות, לפעמים כן, לפעמים לא, וכל סוג אחר. דרך אגב, ככה הפלסטינים רואים את התמונה. אם אנחנו שואלים איך הם רואים. כן? כן, יכול להיות, חלק מהם. ולכן, במקום להתעסק כל הזמן מה הם ומה הבעיות שלהם, יש להם בעיות גדולות ונצורות, אנחנו רוצים להתעסק עלינו. אני רוצה לשתף אתכם בעוד חוויה. לנו יש משהו שנקרא, ואני מקווה שאני לא פוגע פה באף אחד, אני לא יודע מי מהזרים יושב פה בחדר, היה, או כבר כולה התעלפו והלכו רובם. יש לנו משהו שנקרא דיאלוג אסטרטגי שאנחנו מקיימים עם הגרמנים. והם, אחד הערבים בדיאלוג, שאלו אותנו שאלה, אולי כבר סיפרתי את זה פעם אחת פה, אז אם אני כזה טרחן זקן שחוזר על עצמו, אז אני מצטער.
ראיתם את הקטע של ההזדהות קודם מבחינת הזיהוי העצמי שלנו כיהודי מעל הכל, מעל השלום, מעל הדמוקרטיה, שזה הולך ומתעצם כל הזמן. והם שאלו אותנו, למה? והאמת, לא ידעתי את התשובה, לא ידענו. היו כמה חכמים יותר מני בקבוצה, אפילו שלא ידעו את התקבוצה, ידענו את הקבוצות, את התשובות האלה, אתם יודעים, מהאצבע. ואז שאלתי אותם, תגידו, למה, מה אתם חושבים? אומרים, אנחנו לא בטוחים שאתם רוצים לשמוע. אמרנו, לשמוע אנחנו מוכנים להסכים לא. ואז אמרו, תראו, אתם לא רוצים לאבד את הדימוי של הקורבן. יהודי הולך טוב עם קורבן, ישראלי לא. ישראלי הוא חזק, כובש, גיבור, יהודי זה טוב עם קורבן. לכן אתם רוצים שכולם יתייחסו אליכם כקורבן, כי הפלסטינים הם הבעייתיים, והם הטרור, והם הדימון, והם לא רוצים אתכם, ואתם הקורבן. דרך אגב, זה מה שהם אמרו. היה דרך אגב מלחמת עולם באותו ערב, אבל תמיד אני לומד ללכת בערב אחרי זה, לקראת השינה, לחשוב על מה ששמעתי, איך אני נראה. אז כדאי שנחשוב גם על הדברים האלה. מדינה עם רוב יהודי, לא מדינה יהודית. כן. 49% זה מדינה... אני מתאר, אתה מתווכח איתי עכשיו מה שנאמר לנו? לא, בסדר, אני מספר לך על מה שנאמר. אל תתווכח איתי עכשיו על זהו. הבעיה המרכזית שלנו היום זה קוצר ראייה והיעדר מנהיגות שמסוגלת לקבל החלטות, שמוכנה בכלל להתמודד עם הבעיות. זה הבעיה המרכזית שלנו, ואנחנו כולנו משלימים עם המצב הזה. כולנו. כולנו משלימים בגדול, קצת, כן, בערב, ביום שישי בערב קצת מקטרים, אולי פעם מדי כמה חודשים יוצאים לכיכר, אבל אנחנו משלימים עם המצב הזה. וכל עוד משלים עם המצב הזה, אז הוא יימשך, אבל אנחנו כן חושבים, וזה מה שחשוב בעבודה שלנו. העבודה שלנו, נכון ששאלו אותי אם אין הטייה, יש הטיות, כל בן אדם יש לו את הדעות שלו, כמובן שזה משפיע, ניסינו לייצר איזו מתודולוגיה שאנחנו כמה שפחות מושפעים מהדעות האישיות, ולכן יצרנו את חמשת המצבים האלה שלכאורה הם נתונים מבחוץ, ולא אנחנו קובעים אותם, אבל ראינו בצורה מאוד ברורה שאנחנו נמצאים היום במצב שכן יש גלישה שאפשרית לשני כיוונים עדיין, אבל אנחנו באופן עקבי גולשים לכיוון הזה שבסוף לא נוכל להיפרד מהפלסטינים ולא נוכל לייצר לעצמנו הזדמנויות טובות יותר לעתיד שנגיע להבנה שאנחנו צריכים לעשות את זה. וזה המחיר הכבד של הטווח הקצר על הטווח הארוך. אנחנו משלמים בגלל כל הזה של המערכת היריבה וכמה הם גרועים ומי הבובה זה וטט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 ט
20, 30 שנה, וזאת היא הבעיה המרכזית. תודה רבה לכם, הייתם קהל נהדר. תודה. אני נורא אוהבת, תריב אותך.